מסתכלת עליי מאוד יפה, גברת גבאי. מה? על מה את מדברת? כל ההצגה היפה שעשיתי עם הילדים בארוחה. אפשר לסיים איתה. אני יודעת שזה פסקאי. מה פתאום? על מה את מדברת? אני לא יודעת איך עשיתם את הטריק עם הסודה, אבל זה נגמר, אני יודעת הכל. אני עוצרת אותך. הרבה ילדים שלך באים איתי עכשיו. לא, תקשיבי, הילדים שלי לא פה, הם לא פה, אני לבד פה. עשו בבית. הם לא פה, הילדים שלי לא פה, אני אומרת לכם. תקשיבו, אתם עושים טעות. אתם עושים טעות, שלוי. דרוקה נאיוני. רקום. מסכן. רקום, פינקנה השסר, ישפה סוחור. איזי סוחור. נמסוק עלי כני זימון. דניה מבאזן. טלוס. יגאל. לא נבשקן את איש. למסילוקן אני מומדים.